כן, עכשיו אנחנו דיברנו על הקטע של האם הכל יחסי, האם יכולים להיות דברים מוחלטים, נכון? אוקיי, אתה רוצה להסביר את השאלה? כן, אם אני אומר שבסיס התפיסה הוא יחסי, אם אני מניח שבסיס התפיסה הוא יחסי, האם יכולים להיות מחויבויות כאלה או אחרות? עכשיו, הרציונל אומר, ההיגיון אומר, שאם נאמר שהכל יחסי, אז איך יכול להיות משהו מוחלט? חוץ מלומר שהכל יחסי. כי אם אתה אומר שהכל יחסי, אז להגיד הכל יחסי, זה בעצם להגיד, אתה יודע, יש דבר אחד מוחלט, והוא שהכל יחסי. אוקיי? להגיד הכל יחסי, זה בעצם לומר, יש דבר אחד מוחלט, והוא שהכל יחסי. יפה. עכשיו, השאלה היא, האם כאשר אנחנו אומרים שהכל יחסי, האם יכולים להיות עוד דברים מוחלטים או לא? על מצד ההגדרה, לא יכול להיות, כי אם אנחנו עם הכל יחסי, חוץ מזה שהכל יחסי שזה מוחלט, אז איך יכולים להיות דברים מוחלטים? עכשיו, אז אתה שואל, כי אתה נתקלת באנשים שאומרו לך נכון, הכל סובייקטיבי, ואף על פי כן יש דברים מוחלטים. מה לדוגמה, אם אלוהים אומר לך שאתה צריך לעשות משהו, אז זה מוחלט. נניח, נכון? משהו כזה, נכון? נגיד, אומרים, בתוך היחסי... יש דברים מוחלטים. כן, בכל זאת. ושהם מוחלטים מוחלטים, לא יותר, זה מוחלטים. אבל אמרת שהכל יחסי, אני אסביר את ההיגיון שלהם. לא, שיותר מחייבים. שיותר מחייבים. לא, שיותר מחייבים. אתה אומר שבכל זאת אפשר לומר שיש דברים שיותר מחייבים. בוא אני אסביר לך את שורש ההבדל. אני אסביר לך את שורש ההבדל בין שתי הדעות, תסתכל. כשמישהו אומר הכל יחסי, השאלה היא למה הוא אומר הכל יחסי. ופעם, כשהוא אומר הכל יחסי, השאלה היא למה הוא אמר שהכל יחסי. השאלה היא עד כמה הוא מבין בצורה מוחלטת שהכל יחסי. אם הוא מבין באופן יחסי שהכל יחסי, אז עדיין הוא יכול לומר על דברים אחרים, תראה, הכל יחסי, ובכל זאת דברים שהם מוחלטים. או יותר מוחלטים, או יותר מחויבים. אבל אם הוא היה מבין באופן מוחלט שהכל יחסי, אז הוא לא יכול להבין ששום דבר נוסף מוחלט, חוץ מזה שהכל יחסי. מה שאני בעצם בא להגיד, אתה סיפרת לי קודם שאתה נקטת בעמדה שהכל יחסי, וזהו. הם נקטו בעמדה שהכל יחסי, אבל פעם פיכן יש דברים מוחלטים. זה מה שאמרת קודם. כן, כן. אם אני הייתי מדייק יותר, שבתוך היחסי יש דברים שיותר מחויבים. טוב, אז זה לא בדיוק יחסי, זה לא בכל יחסי, כי בכל יחסי, אז איך יכול להיות שיש משהו שהוא יותר משהו אחר? תשובה, באופן יחסי, אתה מבין יותר טוב מהם שהכל יחסי. לכן יותר קשה לך להבין שיש משהו יותר טוב משהו אחר. ההבדל בינך לבינם נעוץ בכך ששניכם מסכימים שהכל יחסי, אבל כשאתה מוציא מפה את המילים הכל יחסי, אתה מבין ככה, כשהם אומרים הכל יחסי מבינים ככה, כשהם אומרים הכל יחסי מבינים ככה, אתה יודע, אז הם לא בדיוק מבינים מה הם אמרו, אז הם אומרים, לא, הכל יחסי, בכל זאת. אבל אתה אומר, הכל יחסי, אתה אומר, לא, הכל יחסי, אז אם הכל יחסי, אז איך יכול להיות שיש משהו יותר משהו, כי זה הרי גם יחסי, אז אם זה יחסי זה תמיד שווה, אם זה תמיד שווה, אז זה יותר משהו. כן. זאת אומרת שבאופן יחסי, אתה מבין יותר מהם שהכל יחסי. עכשיו אם היית מבין באופן מוחלט שהכל יחסי, על 100%, ממילא המושג יחסי היה מאבד את משמעותו, המושג מוחלט היה מאבד את משמעותו, ואז כבר לא אפשר לשאול, האם כשהכל יחסי יכול להיות משהו מוחלט? כי כבר אין משמעות הכל יחסי. כי אין הבדל כבר בין יחסי למוחלט. כשאתה אומר הכל יחסי, אם אתה תגיד הכל יחסי, ואתה תבין את זה ב-100% באופן מוחלט, אם אתה באופן מוחלט תבין שהכל יחסי, אז ממילא אתה כבר לא תבין יותר מה זה יחסי ומה זה מוחלט. רגע, בסדר, אני רוצה לראות שאני מבין מה שאתה אומר לי. אבל זה אומר שאם אני באמת מבין שהכל יחסי באופן מוחלט, זה אומר שהכל שווה. זה אומר שאין הבדל בין יחסי למוחלט, ואז יכול להיות שלפעמים זה יחסי, אבל לפעמים זה מוחלט. תקשיב, המושג יחסי ומוחלט מאבדים את משמעותם. כי? אתה מנסה להבין בהיגיון. אני מסביר לך את ההיגיון. אם אתה תבין ב-100% שהכל יחסי, אז זה להבדלה בין מה שאני מבין עכשיו יחסי ליחסי עוד יותר מוחלט. אם אתה ב-100% תבין שהכל יחסי, זאת אומרת,
שהמושג יחסי יאבד את משמעותו עבורך, כי אתה לא יכול לחשוב על שום דבר כלא יחסי, כאבסולוטי. אם אתה אומר, הכל יחסי, עד כדי כך שאתה כבר לא מסוגל לדמיין אפילו משהו שהוא לא יחסי. אז במילה כבר אין משמעות ליחסי. אז המושג יחסי הלך לאיבוד. כן, אז המושג יחסי הלך לאיבוד. וכשאתה תהיה בלי המושג יחסי... הוא לא עומד ביחס המוחלט. יפה. כי גם המוחלט יפלו את יחסי. נכון. גם מה שאני חושב מוחלט הוא גם יחסי. וגם מה שאתה חושב יחסי זה גם מוחלט, כי זה אין הבדל בין יחסי מוחלט. אתה, אם אתה תלך עד הסוף, דוגמה. נגיד, יש שני אנשים שאומרים שאמת זה חשוב. אחד משקר לפעמים, אחד משקר לא משקר. נגיד, אוקיי? אבל, אם אתה תהיה איש אמת עד הסוף, אתה גם יכול לשקר. למה? כי אין הבדל בין אמת לשקר. כי באופן מוחלט, אבסולוטי של אמת, אין הבדל בין אמת לשקר. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני נצמד לאמת, זה גורם לך לשקר פחות. אבל אם אתה תצמד לאמת עד הסוף, אתה תראה שאין הבדל בין אמת לשקר. אז אתה יכול לשקר יותר. אולי אף פעם אתה לא משקר. כן, זה אותו דבר. כן, זה כבר אותו דבר. טוב, אתה יודע, מה אני רוצה?